לכם, אנחנו עם היום בכנסת. גם הבוקר הזה לצערנו דובר צהל מתיר לפרסום כי רב סמל במילואים ניצן שסלר, בן 21 מחדרה, לוחם בגדוד 7155, עוצבת חוד החנית, נפל אתמול בקרב בדרום רצועת עזה. טרם נמסר מועד הלווייתו. בקרב שבו נהרג שסלר נפצע קשה לוחם מילואים מהגדוד, במקביל לוחם בגדוד ההנדסה 603, עוצבת סער הגולן, נפצע אתמול קשה, בקרבות גם כן. הודעה נמסרה למשפחות הפצועים. עוד עדכן דובר צה"ל, תת-אלוף דניאל הגרי, בהצהרה מיוחדת אמש, כי קיים חשש כבד לחייהם של שני חטופים, בהם איתי סבירסקי בן ה-38, לדבריו, טענת חמאס שאיתי נפגע מירי צה"ל היא שקר. בסרטון הטרור הפסיכולוגי מופיעה גם נועה ארגמני בת ה-26, ממנה קיבלנו עוד חיים, אמר דובר צה"ל, הנה הדברים שלו. ביממה האחרונה, חמאס פרסם סרטונים אודות חטופים, תוך שהוא עושה שימוש אכזרי בחטופים חפים מפשע. אבקש להתקן הערב במידע העומד לרשותנו אודות אותם אירועים. לצד זאת, שקיבלנו עוד חיים מנועה, אני מתייחס לתיאור שעולה מהסרטון על גורלם של איתי והחטוף הנוסף. איתי לא נורא על ידי כוחותינו, זהו שקר של חמאס. הבניין בו הוחזקו לא היה מטרה והוא לא הותקף על ידי כוחותינו. לא ידענו בזמן אמת את מיקומם, אנחנו לא תוקפים במקום בו ידוע לנו שייתכן ויש בו חטופים. בדיעבד, אנחנו יודעים שתקפנו מטרות סמוכות לאיתור בו הם הוחזקו. בגזרה אחרת, סמוך לגבול מצרים, נפצעה אמש לוחמת צה"ל באורח בינוני בחילופי אש עם אברכי סמים ליד פתחת ניצנה. בהמשך מצבה של החיילת השתפר והוא מוגדר כעת קל. הודעה נמסרה למשפחתה. לוחמי צה"ל שפעלו במרחב פתחו באש לעבר המבריחים. אחד מהם נהרג מירי כוחות וכמה אחרים נפצעו. גזרה נוספת ומדאיגה מאוד היא פנימה הארץ. אתמול נרצחה עדנה בלושטיין בת ה-79 בפיגוע משולב ברעננה. באותו פיגוע נפצעו 19 אזרחים. המחבלים אחמד זידת בן 25 ומחמוד זידת בן 44 יצאו ממכון שטיפת המכוניות באזור התעשייה ברעננה. אחד מהם פגע בכלי רכב, הוציא את עדנה מרכבה, דקר אותה והשתלט אליו. עדנה הצליחה להימלט ופונתה לבית החולים מאיר במצב אנוש. שם נאלצו לקבוע את מותה. עם כל הפרטים האלו ועוד, מצטרף אלינו אמיר בר שלום, הפרשן הצבאי של גלי צהל. שלום אמיר. בוקר טוב נדב. טוב, נתחיל אולי עם הפיגוע הזה, אמיר. עוד פרטים שאנחנו יודעים להוסיף על האירוע, אירוע חריג, כפי שדוברות המשטרה אתמול אמרו, וזה נכנס, אתה יודע, לסיפור שאנחנו שומעים בקבינט המדיני-ביטחוני, המאבקים של השרים על הכנסת פועלים מיהודה ושומרון. אין ספק שזה לא תורם, בוא נגיד ככה, למי שמצדד באותו פיילוט של 5,000 פועלים שרוצים להכניס לתוך ישראל, אבל לא נראה לי שזה בסופו של דבר זה מה שיתרוף את התוכנית. לגבי הפיגוע הזה, זה פיגוע, הייתי אומר, זה פיגוע קשה, אבל בסופו של דבר זה פיגוע קל לעשות. נכנסים שב"חים, עובדים בישראל, ברגע מסוים הם מחליטים לעשות פיגוע, גונבים רכב, לוקחים סכין, ואנחנו גומרים עם ארוגה ועוד יותר מ-20 פצועים. זה בסופו של דבר, אני חושב שמה שאנחנו, רואים ביהודה ושומרון, זה הלחץ ועלה בה כן, אני קורא לזה, עלה בה כן ובאבת מתחת לפני השטח, ובאבת קודם כל, כמובן בגלל הלחימה בעזה, אבל גם בעיקר בגלל המצב הכלכלי שהולך והופך להיות קשה יותר, ולכן ישראל מחפשת כאן, אני קורא לזה, שסתומי לחץ, שסתומים לשחרור הלחץ, והפיילוט הזה של 5,000 פועלים הוא אחד, מהם, כמובן שיש כאן סיכון שנלקח על ידי ישראל, אבל בסופו של דבר ניהול סיכונים זה מדיני, בכל דבר אתה מנהל סיכונים, ביניהם בחייך הפרטיים, כל שכן בעניין הזה. אני חושב שבמערכת הביטחון כן מנסים לשכנע את הדרג המדיני שהסיכון כאן הוא סיכון שאפשר לקחת אותו, כי הסיכון היותר גדול מהתפרצות ביהודה ושומרון יכולה להביא עלינו, בוא נגיד כך, עוד חזית אחת, ריתוק כוחות, אולי גם הרבה יותר נפגעים, אבל שוב, הכל מגולגל לפתחו בסופו של דבר, של אדם אחד, ראש הממשלה, שצריך להכריע. הוא צריך להכריע בין האינטרס של מערכת הביטחון לאינטרס הפוליטי.
כן, אתה יודע, אמיר, אבל בסופו של דבר אנחנו שומעים שרים שאומרים, שמענו את הדברים האלו גם לפני השבעה באוקטובר על רצועת עזה, וראינו מה אותם 18,000 פועלים שעזתים שנכנסו מעזה, לאן זה הוביל בסופו של דבר עד לשבעה באוקטובר. אוקיי, ולהיות בדובי לא זה לתת פתרון? אני, אתה יודע, להגיד לא זה תמיד קל, שאלה מה כן. אני מאוד לא אוהב את אלה שאומרים מזהירים, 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 ובלי לתת פתרון, כי פתרון צריך לתת. ואם בסופו של דבר אנחנו נראה לצורך העניין את כל הטרור הזה מתנקז או מתגבר בתוך יהודה ושומרון וחלילה גובה גם קורבנות, מה אמרו אז? אני אומר, כרגע צריך לתת פתרון שהוא פתרון לטווח הקצר, וזה קודם כל לראות מה עושים עם המצב הכלכלי ביהודה ושומרון, ואחר כך אם ישראל רוצה להיכנס לתוכנית חומש, תוכנית עשור, אני לא יודע מה, תוכנית אסטרטגית להחליף את הפועלים הפלסטינים, אז אנא שיעשו זאת, אבל הם לא מסוגלים לדבר על היום שאחרי, הם מדברים על, רוצים לדבר על היום, על היום שבעוד 10 שנים. נדבר על זה בהמשך, על ועדה שמתכנסת היום, בדיוק בעניין הזה של הכנסת פועלים לישראל בענף הבנייה. כבר 3 חודשים מדברים על זה, ועדיין לא הביאו את אותם פועלים, לא מסרי לנקה, לא מאוד, ולא אותם מדינות שרצו להביא אותם. אמיר, בוא נחזור לרצועת עזה ונדבר על מה שקורה שם. אנחנו כבר בשלב השלישי, אומר את זה גם אתמול שר הביטחון, זאת אומרת, נכנסנו לשם, אנחנו שומעים על האוגדה, אוגדה 36, שיוצאת מן הרצועה. מה זה אומר? תנסה ככה להסביר לצופים שלנו מה זה אומר על שלבי הלחימה, כי התחושה היא, ואנחנו שומעים את זה לא מעט, של האזרחים שהלחימה הסתיימה, אבל לא, לא ככה דבר צריך לומר. כן, אנחנו נעשה את זה במהירות. אנחנו מדברים, אנחנו ביישומו של שלב 3, צהל לא צריך כבר כל כך הרבה אוגדות בתוך עזה. המקום היחיד שמרתק אליו כוח בלחימה עצימה זה אך ורק חאן יונס, ולכן אנחנו לצורך העניין נשארת שם אוגדה אחת, צפון הרצועה אנחנו מדברים על השלב של כניסה ויציאה בלבד, וכמובן ההחזקה של מה שנקרא מסדרון נצרים. אלה למעשה שני האזורים היחידים שמצריכים איזשהם אוגדות סדירות כרגע. כל השאר אנחנו מדברים על שלב ג' של ממש הכניסה יציאה, הכניסה יציאה. כן, וצריך לומר, בעוד ההודעה הזו על היציאה, אנחנו ראינו הזקות, וגם כאמור, גם מהצד הלבנוני. דיברנו, אמיר, בשבועות האחרונים, על כך שחיזבאללה עבר אולי למתכונת חדשה, יותר כטב"ם עם כלי טיס עוינים, פחות רקטות. בימים האחרונים אנחנו רואים אולי יותר נונטטים שהוא עבר לעשות זאת. כן, תראה, חיזבאללה עושה כל מה שהוא יכול כדי לצוד. וזה מה שאנחנו רואים כרגע. הוא עושה הכל כדי לצוד. נדב, העניין הזה, אני חושב שאנחנו, זה בדיוק מה שאנחנו נראה בהמשך גם. כן, אמיר בר שלום, הפרשן הצבאי של גלי צה"ל. נודה לך, תודה רבה. שר הביטחון, יואב גלנט, הוא דיבר אמש כאמור, בהצהרה שנתן לתקשורת, הוא כנראה מזהה שחיקה ביחסים בתוך הממשלה, והוא פנה אל ראש הממשלה נתניהו ואל השר גנץ, והפנייה הזו הוא אומר, ממשלת החירום התנאי לניצחון במלחמה, הנה. אני רוצה לפנות מכאן לשני השותפים הבכירים בממשלת האחדות, ראש הממשלה בנימין נתניהו והשר בני גנץ, ולומר להם, זו עת לאחדות ועת לשותפות. זו עת לפשרות בינינו על מנת להשיג את מטרות המלחמה למען כולנו. ממשלת החירום התנאי לניצחון במלחמה. ללא ממשלת האחדות יהפוך כל הישג או כל מחיר לשלנו ושלכם. המרוויח היחיד מהמצב הזה יהיה החמאס. חובתנו לשכפל את אחדות הלוחמים בשדה הקרב לאחדות לאומית ואזרחית בהנהגת המדינה. מצטרף אלינו עכשיו שר התקשורת שלמה קרעי, הליכוד, שלום. שלום, בוקר טוב נדב לך ולצופים. אתה מצטרף לאמירה הזו של השר גלנט? לא ממש. דיבורים על אחדות זה תמיד טוב, ואנחנו כולנו מדברים על אחדות, אבל לפנות לראש הממשלה ולהגיד לו, אני קורא לך לשמור על ממשלת האחדות או החירום, זה מופרך, כי הרי אנחנו רואים את המחנה הממלכתי בשבועות האחרונים, שהם מגיעים מראש נגד, מנגד התקציב ונגד כל הצעה שמעלים ומנסים כדי לקדם בממשלה,
אני חושב שהקריאה הנכונה אילו היא מוצדקת, אילו הייתה מופנית באמת לבני גנץ, לפנות לראש הממשלה שמנסה ועושה הכל, והוא זה שיזם והקים את ממשלת האחדות והחירום הזו, ומנסה לשמור עליה. השר קרעי, איך תמיד קל להאשים את השותף הזה בני גנץ שנכנס תחת האלונקה, אבל דיברת על התנגדות לתקציב. גם אתה, אדוני, התנגדת אתמול לתקציב בממשלה. אני התנגדתי לתקציב בממשלה מסיבה מאוד ברורה ומוצדקת. אז מבחינתם גם הם התנגדו בצורה ברורה ומוצדקת. לא, הם התנגדו מפופוליזם. כן, צריך לסגור, לא נתתם דוגמה אישית מספיקה. בוא, הם ישבו בדיון התקציב, לא הייתה שם אף טענה אמיתית. הבינו שהולכים כאן לתקציב חשוב, משמעותי, להגדיל את הביטחון, להגדיל את תקציבי הבריאות, להגדיל את התקציבים של כל מה שקשור ללחימה בדרום ובצפון, בחזית ובעורף. עשו הרבה דברים, יש גם ביקורת, אבל לבוא ולהצביע נגד זה אומר, אנחנו לא איתכם, אנחנו נגד. אני הצבעתי נגד מכיוון שהיה שם סוגיה מאוד חשובה של תקשורת. אמרתי להם, אתם משקיעים מאות מיליארדים, עשרות מיליארדים, בכל הביטחון והבריאות ובמלחמה, אבל בסוף לא תוכלו לתקשר ביניכם, כל הגורמים האלה, כי תוך שרתיים מתרחיש ייחוס שכולם נערכים אליו, של העלתה של 24 שעות, 48 שעות, תוך שרתיים אין תקשורת. ואתם לא מוכנים להשקיע כמה עשרות מיליונים, מיליונים, זה כלום לעומת המאות מיליונים והמיליארדים שזזו מצד אחד לשני בליל התקציב. את ה-40 מיליון שקל האלה או 50 מיליון, שזה תקציב ראשוני להאריך לחירום, שהמלל ורחל, הבאתי להם דיון תקציבי, אומרים, זה צורך בהול שחייבים לטפל בו באופן מיידי. זה, שר האוצר נשאר אטום מסיבות שאני לא מבין, הוא ואגף תקציבים שלו. הם כאילו חושבים שכל דבר שאני עושה במשרד התקשורת זה עניין פוליטי, גם כשהוא קשור לחירום. זאת האג'נדה של אגף תקציבים, ושר האוצר לצערי שבוי בקונספציה הזאת, והוא משתף פעולה. אז כמו שראית, מיד כשאמרתי את הדברים בישיבת התקציב, שאת האחריות הזו אני לא מוכן לקחת על עצמי, תוך 10 דקות ראש הממשלה יצא ונתן הנחיה לתת את זה. אז מה אתה אומר שכעת יקרה? אתה מצפה מחברי הליכוד, חברי ועדת הכספים, כמו רביבו, מלביצקי, שהם יעשו את העבודה ויתקנו את התקציב הזה, התקציב שקשור למשרד התקשורת? לא, זה מתוקן, זה יתוקן. לפי הסיכום זה עניין שייכנס בתוך בנוסח התקציב שיוגש לכנסת, אני מחכה לסיכום תקציבי שלהם. אם האוצר לא יעמדו בסיכום הזה, אז בוודאי אני מניח שחבריי הטובים שנמצאים בוועדת הכספים, בוועדות הכנסת, יתקנו לא רק מה שקשור למשרד התקשורת, יש עוד כמה דברים שאפשר לשפר. החוכמה לא נמצאת באגף תקציבים וגם לא בממשלה כולה. יש את הגורם המפקח שזה הכנסת, אחרי כמה שנים בוועדת הכספים, אני אומר לך שיש הרבה דברים שאפשר לשפר ולייעל, ותמיד אנחנו שמחים להערות. אנחנו שמחים, לא אגף תקציבים, הם אף פעם לא שמחים להערות. הם באמת חושבים שהחוכמה אצלם. אז אולי חברי ועדת הכספים יצליחו לייעל את התקציב, ואז אולי המחנה הממלכתי יתמכו בתקציב הזה, כי נדמה, השר שלמה קרעי, שבאמת התקציב הזה לא מתייעל, כי תראה מה אנחנו שומעים, איזו אחיזת עיניים של שרים שהם מתפטרים ומודיעים שהם יעזבו את תפקידם, אבל המשרדים לא נסגרים, אלא עושים שם איזה מיש מעשיק לעוזב את השוויון החברתי. נדב, אחיזת העיניים... ומאי גולן תעבור את השוויון החברתי. נדב, אחיזת העיניים היא הפופוליזם הזה שעושים כביכול מסגירת משרדים. הרי מה נראה לכם, שבאמת ישלחו מאות עובדים פתאום הביתה? הרי כשסוגרים משרד, זה אומר, משנים את השם, והוא הופך להיות איזה אגף בתוך משרד אחר, חוץ משניים, שלושה, ארבעה ג'ובים, שהוא משרות אמון, נגיד, בתוך אותו משרד. זה כל הסיפור. עכשיו, אני מבין את העניין והייתם לקיים מהשם ומישראל, בואו תראו קיצוצים, בואו תראו שגם אתם נותנים. לא, עם כל המדינים, אם אתם באים לציבור, השר קרעי, אם אתם מגיעים לציבור ואומרים לציבור, זועת של גזרות, זועת של להדק את החגורה, כולנו יודעים שאנחנו הולכים לשלם יותר בשנה הזו, אז ראוי שגם ההנהגה שלנו תהווה דוגמה. אז קודם כל זה לא נכון, עלינו מיסים בשנה הקרובה, ואני העברתי ביקורת על המע"מ, שכביכול הכניסו את ישראל, את כלכלת ישראל להיריון, ומודיעים מעכשיו על העלאת מיסים צפויה כנראה ב-25, שזה סתם בעיניי מזיק לשוק וגורם לאיזשהו הערכות להעלאת מחירים, אבל אין העליות מחירים, אין העלאת מיסים בשנת 24, ממש לא. ואנחנו כן נותנים את כל מה שצריך וכל מה שנדרש. הקיצוצים שנעשו זה בתוך המשרדים,
כן צעדי התייעלות, ויש עוד הרבה מה לשפר ולתקן. כן, אבל הדלק יעלה, ושינוע יעלה, והמוצרים יעלו, וכבר שמענו על חברות שמעלות את המחירים. זאת אומרת, המחירים שלנו יעלו, ולא דיברנו על ענף הבנייה שהדיור כאן יעלה וכן הלאה. אנחנו, בשביל זה יש ממשלה, ויש שרים שאמונים על התחומים האלה, שר הכלכלה. ואדוני, צריך לומר, אדוני גם הוא איש כספים במקורותיו, או לפני שהגיע להיות חבר כנסת ושר, והוא יודע ששקל ועוד שקל זה הרבה מאוד כסף, ושלא נדבר על מיליון ועוד מיליון, שזה לא מעט. נדב, הממשלה עושה את הכל, גם כדי להכניס תחרות, גם כדי לדאוג למצוקת העובדים הזרים. ראש הממשלה אמר בישיבת הממשלה, יש יד חופשית להכניס, לעשות הסכמים עם מדינות, להכניס עובדים זרים כמה שצריך, כי אנחנו צריכים להחליף את התלות שהייתה לנו בכאלו של מהרשות הפלסטינית, ששמונים, למעלה מ-80 אחוז תומכים בטבח שהיה כאן בשמחת תורה. אז גם בעניין הזה להמשיך, צריך לומר, אתה לא מסכים עם שר הביטחון ועם גורמי הביטחון שצריך להכניס את העובדים מיהודה ושומרון, למרות בוודאי שלא, כאילו הזיכרון שלהם מאוד מאוד קצר, שוכחים את מה שהיה כאן, שאותם פועלים שנכנסו ועבדו בעוטף עזה, הם אלו שסימנו וצבעו וסרטטו את הבתים ואת המשפחות וכמה ילדים יש בבית. זה באמת, למזלנו, תודה לאל, אנחנו מדינה דמוקרטית, והדרג המדיני והפוליטי מעביר ביקורת ושואל שאלות, ויודע לומר את הדברים נכוחה גם למול הגנרלים שלפעמים עדיין שבועים או רגילים למה שהם חשבו קודם לכן. אני בהחלט חושב שצריך להתפטר מהסלוט הזו בעובדים הפלסטינים, שיסתדרו עם עצמם, שימצאו לעצמם עבודה בתוך עצמם, את למעלה מ-80 אחוז שרוצים לטבוח בנו, אנחנו נכניס אותם אלינו הביתה? מה, השתגענו? כן, ומי יבוא במקומם, ומי יבנה, ומי יבוא בחקלאות, מי יהיה בענף הבנייה? שר הרווחה ושר הכלכלה ושר החקלאות דואגים וחותמים על הסכמים בילטרליים עם מדינות, ומביאים, וצריך, ויש מצוקה, ואנחנו עובדים מאוד קשה כדי להשיג וכדי להביא מהודו ומאוד מדינות אחרות. עובדים שיגיעו, התאילנדים אתמול בישיבת הממשלה אמרו שהם שחוזרים גם כן, וזה גם כן לחקלאות, זה מאוד מבורך, שמכירים את היכולת ואת בעצם את התועלת שיש בעובדים התאילנדים בענף הזה. ויש דברים, והממשלה עובדת ומתעסקת כל הזמן עם זה. אני רוצה לשאול אותך על הקבינט המדיני-ביטחוני, אמנם אתה לא חבר בו, אבל אנחנו שומעים את הדברים מהקבינט הזה ועל ההתנהלות. אתה מרגיש בנוח כאזרח, כחבר בממשלה, על ההתנהלות, ושוב נאמר ונזכיר, אתה אמרת את זה, הדרג המדיני צריך לשאול שאלות, אני לגמרי איתך בעניין הזה, בוודאי ובוודאי שצריך לשאל ולשאול שאלות. השאלה אם יש דרך לעשות את הדברים הללו, ולא כפי שאנחנו מדווחים על מה שקורה שם. כן, אני ברור לך שאם תהיה הגון ותסתכל לתוך מה שקורה, כשיושבים שעות ארוכות ודנים בנושאים חשובים, אז יש גם כמה רגעים של או של הפוגות או של ויכוחים, כן, כי יש ויכוחים גם בין השרים, זה קורה גם בישיבת הממשלה, שזה הפורום הרחב יותר, וכנראה קורה גם בישיבת הקבינט. אני לא נמצא שם, ואני בטוח שכמו שבממשלה אנחנו עושים שעות ארוכות של דיונים, ובסוף מה שכתבי התקשורת מוציאים זה כמה דקות של ויכוח, או כמה דקות של איזה קומדיה של צחוקים שהיו בתוך הישיבה, אז אותו דבר עושים, את אותו עוול עושים גם לישיבות הקבינט, שאני בטוח שהן נורא רציניות. אם צריך להיזהר ולהימנע כמה שיותר, מכיוון שהדברים יוצאים וצובעים את הדברים באור שלילי ובאור לא טוב, אני בעצם בטוח שכל אחד מאיתנו כדאי לו להיזהר בזה, אבל לעשות את זה כמראית הכל, כחזות הכל, זה טעות בעיניי. טוב, מילה אחרונה ברשותך על הפעילות הצבאית שקורית ברצועת עזה. אנחנו שומעים אתמול דיווחים על כך שכוחות יוצאים מעזה לרענן, אולי יחזרו בעתיד. כמובן שאנחנו מגיעים אל השלב השלישי של הלחימה, כמו שאמר שר הביטחון אתמול. הבטחנו 3 חודשים של לחימה עצימה, כרגע אנחנו מתקדמים ללחימה אחרת. זה נכון בעיניך? אם היית חבר קבינט, היית אומר, זו הדרך הנכונה לפעול? אני שמעתי את ראש הממשלה, אני עוד פעם לא, אני יודע שיש מי שמוביל בסופו של דבר את המערכה הזו, וזה ראש הממשלה, והוא מוביל אותה היטב, והוא אמר שאנחנו נשלים את המשימות שלנו עד האחרונה שבהן, ניצחון על החמאס והשבת החטופים הביתה, והוא הסביר מה זה השלב השלישי הזה. יש מקומות שכבר כבשנו, כמו בצפון הרצועה, ויש לנו שליטה משמעותית בשטח, ו-
ולכן הפעולות הן שונות מאשר בדרום הרצועה, ששם יכול להיות שבחלק מהמקומות הלחימה הולכת ומעצימה, במיוחד בתוואי הלחימה, מעל השטח ומתחת מעל הקרקע ומתחת לקרקע. אין הפסקה, אין עצירה, אין שינוי מדיניות, אין שינוי במשימות. המשימות שהקבינט והממשלה בעצם נתנו לכוחות הביטחון, לצבא הגנה לישראל, זה למוטט את החמאס ולהחזיר את החטופים הביתה. לא שמעתי שהשתנתה המשימה הזו, ולכן דיבורים יכולים להיות, לפעמים אתה יודע מה נדב, הדיבורים האלה הם לדבר יותר מדי על היום שאחרי, לפעמים אולי זה לא כל כך טוב, כי זה משכיח את היום הזה. כי היום הזה אנחנו עדיין בתוך המלחמה, והיום הזה אנחנו צריכים להשלים את המשימות בצורה המיטבית בעזרת השם, ולוחמנו הגיבורים עושים את זה, עושים את זה ויוצאים להפוגות, ואני אומר לך, יש אצלי עובדים במשרד שכבר הודיעו להם שחוזרים להפוגה בעוד כשבועיים, נכנסים לפלוגות חדשות. הצבא מתנהל כמו שצריך, עושה את מה שנדרש, וימשיך לעשות את זה עד שנשמיד את החמאס ונחזיר את החטופים הביתה. שר התקשורת שלמה קרעי, תודה רבה לך על השיחה הזאת, תודה. תודה נדב, בוקר טוב. אנחנו לעניין הזה, מבקר המדינה פרסם אתמול ביקורת נוקבת הנוגעת לכשלים והליקויים שקדמו לטבח בשבעה באוקטובר, אך יש מי שבמערכת הפוליטית שלא בדיוק מאמין לו. מבקר המדינה החליט לחקור את כשלי, את מחדל שבעה באוקטובר, גם פנה לצבא לבקש מסמכים בעניין הזה. מה אתה חושב על חקירה של מבקר המדינה את מחדל שבעה באוקטובר? אני אענה קודם לשאלה השנייה. זה מבקר מטעם שמנהל חקירה מטעם, שהמטרה היחידה שלה זה למנוע ועדת חקירה ממלכתית. את המחדל הביטחוני הגדול בתולדות המדינה לא יכול לחקור מבקר המדינה, ואי אפשר להשתמש במוסד מבקר המדינה בשביל לחסום את מה שצריך לקרות. מה שצריך זה ועידת חקירה ממלכתית. יש שני גופים שיכולים למנות... מה זה מבקר מטעם? מה זה מבקר מטעם? בדיוק מה שאני חושב. זה מבקר שנתניהו מינה, שלא הוציא מסקנה אישית אחת נגד הממשלה הזויה הזו, ושעובד אצלם. חבר הכנסת משה קינלי טור פז, יש עתיד מצטרף אלינו, שלום. שלום, בוקר טוב נדב. אתה גם לא סומך על מבקר המדינה או מבקר מטעם? תראה, אם יש משהו שמאפיין את ההתנהלות של הממשלה הזו בשנה האחרונה, וביתר סעט בתקופת המלחמה, זה פחדנות. שאלת לפני את שלמה קרעי שאלות טובות, רק הוא שכח דבר אחד, אם לא היו הדלפות עם הממשלה, לא הייתה דולפת כמו ספינה מלאת חורים, אז לא היינו יודעים על כל ההתבדחויות והאמירות הלא ראויות של השרים. ואם הממשלה הזו לא הייתה פוחדת להגיד לציבור, עברנו לשלב שלוש, אז אולי צריך להתפטר ולומר, אני סומך על הצבא, אני סומך על ראש הממשלה. שר גלנט אמר את זה, חבר הכנסת טור פז, שעברנו לשלב שלוש, אבל בוא נחזור בבקשה. הוא אמר את זה... בוא נחזור בשבילך למבקר המדינה ולדברים של שלוש מפגש שלך. הדברים קשורים אחד לשני. תראה, מבקר המדינה הצהיר שהוא לא נותן ביקורת בונה, והוא לא נותן מסקנות אישיות. זה היה בתחילת דרכו. אני אומר, אין, לא, אבל שנייה, אבל זה לא רק בתחילת דרכו, זה מאפיין את עבודתו מאז ועד היום. עכשיו הוא נבחר כדין על ידי הממשלה, אין לי טענות על תהליך הבחירה. יש לי טענות על התהליך המקצועי. ומקצועית, שוב, אנחנו כאופוזיציה, תפקידנו לבקר גם את הממשלה וגם את הגורמים המבצעים כשהם לא מבצעים את עבודתם. הטענה היא טענה מקצועית גרדה. תעשה את עבודתך. עכשיו, יש פה נקודה פוליטית בכל זאת לא מקצועית, והיא שההליכה למבקר המדינה מרחיקה את מה שהוא הכרח בו יקרה, בין אם נתניהו ירצה ובין אם לא, וועדת חקירה ממלכתית, מחדל בסדר הגודל הגדול מתולדות המדינה, דורש ועדת חקירה ממלכתית שתבדוק אותו, תיתן להמלצות המבקר כבודו במקום המונח, שיעשה את עבודתו זה בסדר. אבל שאף אחד לא יתבלבל ויחשוב שהדבר הזה מייתר או דוחה הקמת ועדת חקירה ממלכתית. זה היה המסר שלנו. הנה אני חוזר. חבר הכנסת טור פז, יש לי תחושה קלה, תקן אותי אם אני טועה, שאם אנחנו שומעים ביקורת כזו, כמו של לפיד אתמול, מצד חבר קואליציה על פקיד ציבור, על מבקר המדינה, הייתם תוקפים, הנה, תוקפים את הפקידים. קודם כל, שוב, ביקורת כשלעצמה היא לא דבר פסול. יש שאלה איך היא נאמרת, ויש שאלה של קונטקסט, יש פקידי ציבור שעושים עבודה נהדרת, ולכן עצם הביקורת עליהם, מידע יותר על המבקר מאשר על המבוקר. במקרה של מבקר המדינה, קשה לי לומר שיש מישהו חושב שהוא עושה עבודה נהדרת, אבל אפשר להתווכח על זה. טוב, בוא נדבר על מה שיקרה היום בוועדת החינוך של הכנסת. היא תידון בתיקון להצעת חוק פיקוח על בתי ספר
איסור העסקת מורשי ותומכי טרור ופיקוח, צריך לומר, על תכנים, תכני לימוד למניעת הסתה. עד כמה באמת אפשר בוועדה לקיים דיון רציני בנושא הזה? קודם כל קיימנו מספר דיונים רציניים מאוד. כמי שהיה ראש מנהל החינוך של ירושלים ועסק בבקרה על תכני הסתה וטרור, אז אני חושב שהנושא הזה הוא חשוב, לכן אני גם חלק מהוועדה הזו, ועדת משנה של ועדת החינוך, ואני בעד עקרונית. קודם כל אמרתי בראשית הדיון שהתקיים אתמול באותו נושא, שצריך לשים אותו בקונטקסט שערביי ישראל הוכיחו במלחמה הזו חרבות ברזל, הליכה עם מדינת ישראל, נאמנות, וקשה להצביע כמעט על אירועי טרור או על אי התגייסות שלהם למאמץ המלחמתי, וזה צריך לומר לזכותם. וזה הקונטקסט שבו יושב הדיון. לצד זאת, הגדלת הפיקוח, הגדלת הבקרה ומניעת מצב שמורשע בטרור עוסק בחינוך, זה דבר חשוב מאוד, ולכן גישתי הבסיסית בדיון היא חיובית, שוב גם כאיש מקצוע לשעבר בתחום. אני נמצא בדיון בין השאר כדי לראות שגם אנחנו נותנים כאן איזונים ובלמים, מצד אחד כלים בידי משרד החינוך ועיריית ירושלים לבקר, ומצד שני גם שהדבר הזה יהיה בצורה טובה. חבר הכנסת משה טור פז, יש עתיד, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה, יום טוב. אנחנו על העניין הזה, כאמור המלחמה, אירוע שפוגע בכלכלה, הצמיחה נפגעת, ענפים שחוטפים מכה אנושה, דיברנו עליהם, ביניהם ענף הבנייה והנדלן, שסובל מחוסר של כ-140 אלף ידיים עובדות, כך לפי הפרסומים, בעקבות מניעת כניסת פועלים פלסטינים לישראל. חבר הכנסת ארז מלול, שס, מצטרף אלינו, שלום לך. בוקר טוב. אתה פנית לוועדת העבודה להמשך תוכניות עידוד תעסוקת ישראלים. בעניין הזה אנחנו מדווחים גם על רצון להביא עובדים ממדינות זרות. צריך לומר, 3 חודשים מאז אי הכניסה של אותם פועלים פלסטינים, ושום דבר לא התקדם בעניין הזה. אכן, מהשביעי באוקטובר מדינת ישראל ניצבת בפני אתגר משמעותי ומתמשך של מחסור בכוח אדם בענפי הבנייה, ואני מוסיף גם ענף החקלאות. הענפים האלה התבססו בעיקר על עובדים, ידיים של עובדים זרים, עובדים פלסטינים, ואין היום ידיים כאלה ויש מחסור. אני קורא בגלובס, כותרת ראשית, 50% מאתרי הבנייה שוממים. אתם מבינים שזה משפיע על משק המדינה, על כלכלת המדינה באופן רוחבי, ונדאמתי לגלות שיש עד 31 בדצמבר היו תמריצים לידיים ישראליות עובדות בענפי הבנייה והחקלאות. והתמריץ הזה לא המשיך לשנת 2024? והתמריץ הזה פסק, בדיוק. יש פה הזדמנות פז לבסס כוח עבודה מקומי, לא להתבסס על יחסי חוץ בין מדינות, על עובדים פלסטינים. חבר הכנסת מלול, מי עדיין לא התעורר בממשלה כדי לדפוק על השולחן? זה שני גורמים שצריכים לקדם את זה. גורם אחד דווקא התקדם, זה שר העבודה, ידידי יואב בן צור. זה תלוי בביטוח לאומי, וכמובן בתקצוב של האוצר. ברגע שביטוח לאומי מאשר, והאוצר מתקצב את זה, אז אפשר להגיד שהצלחנו במשימה, וקידמנו את נושא של המענקים. אבל הנה, תקציב המדינה ל-2024 עובר בממשלה, הוא צפוי להגיע לכנסת. הדבר הזה, כמו שאתה אומר, לא נמצא עד הסוף מעוגן, לא התמריצים לידיים ישראליות. אז אולי זו הזדמנות שלך לדחוף את זה, ואולי אתה יודע, לעשות שרירים. בדיוק. אז לכן ביקשתי דיון מהיר. היום התקיים בשעה 13:00 בוועדת העבודה והרווחה. דיון בנושא עם נציגים מהביטוח לאומי, מהאוצר, ואני מקווה שתהיה תורה בעניין. זה חשוב. זה לא הוצאה. מה שאני אומר לך עכשיו, אני הולך להגיד להם את זה. זה הכנסה. ברגע שאתה מתמרץ, אתה מכניס כסף למדינה. אתה לא מוציא. זה לא משהו, זה לא פריבילגיה, זה לא... בינתיים כל עיכוב שכזה, הישראלים ישלמו יותר עיכובים, כאמור, גם בקבלת מפתחות ופרויקטים. אז ממש במשפט, אדוני. כן, אני רוצה להדגיש שיש עוד ענף שהתוודעתי אליו בתקופת המלחמה, בתקופת המשבר, זה ענף השיפוצים. חסרים 15 אלף עובדים. הם התבססו רק על עובדים פלסטינים.
הם לא יכולים, אין להם אישורים להביא עובדים זרים. כאילו הדירות כאן זולות והשיפוצים זולים, שזה מה שעוד גורם לנו לעיכוב. חבר הכנסת ארז מלול, שס. יש הרבה ישראלים שאין להם איפה לגור בגלל העיכובים האלה. אנחנו צריכים לצערנו לסיים, אתה מוזמן להגיע אלינו לאולפן ולדבר על עוד נושאים. אני אביא בשורה בעניין. תודה, תודה רבה לך. תודה, יום טוב, יום טוב. זהו, אנחנו מסיימים, עוברים על שידורי ועדות הכנסת, נזכיר בשעה 2 הזירה המרכזית, בשעה 3 החדשות, נהיה כאן עם כל העדכונים ואת כל ההתפתחויות, להתראות.